זה הפעם החמישית שאני עומד במקום הזה, במקום שמטרים ספורים מהמקום שאחי יוני נפל. זה תמיד מייצר נחשול של תחושות, של געגועים, גם של גאווה. שראיתי ואני באנו הנה עם שני בנינו, אחד הביקורים, הנשיא מוסבני ערך כאן טקס אזכרה לחייל הנופל, שהיה באמת מרגש מהם כמוהו. אחר כך באוהל בצד שאלתי אותו, בכל זאת זה לא שגרתי שיקימו כאן מצבה ל... כוח זר שנכנס וכוח וגם לקח את חייהם של חיילים גנדים רבים. הוא אמר, אני רוצה שתבין מה המשמעות של המבצע. אנחנו נלחמנו, אידי אמין שטבח בחצי מיליון מבני עמנו. היינו בג'ונגלים ושמענו על הפשיטה באנטבה והבנו אז שניתן לנצח את הרוע. וזה מה שהמצבה הזאת אומרת מאחורינו, שבאומץ, בכוח הנפש והגבורה, ניתן להתגבר על כל רוע. אני חושב שזה מה שאנטבה מסמן, וזה מה שבמידה רבה חייו של יוני סימן, וגם אותו.